אוקיי, תכונות, לא, בואי תכונות של פעולות בין הקבוצות. תכונות של פעולות בין הקבוצות. זה תת נושא הבא. חברים, יש מלא תכונות, אין סוף תכונות, חלק אנחנו נזכיר, בחלק נשתמש, בחלק לא. אז למשל, על חלק מהתכונות כבר דיברנו. A איכות A שווה A, A חיתוך A שווה A, זה תכונות פשוטות. A איכות קבוצה ריקה זה A, A חיתוך קבוצה ריקה זה קבוצה ריקה. יש כל מיני תכונות, אבל יש תכונות שימושיות. אז הנה למשל תכונה שכן שימושית, A חיתוך B או C. למה זה שווה? זה דומה למי שזוכר, למי שכולם זוכרים, זה דומה למספרים. X כפול 2 פלוס 3. למה זה שווה? אם פותחים סוגריים. 2X פלוס 3X, נכון? אז יש גם תכונה דומה כאן. A וגם B או C שווה A וגם B או A וגם C. זה תכונה. קוראים לה חוק פילוק, אבל שם לא חשוב. לא חשוב שם כאן. זו תכונת... זה משפט, כן? A וגם B או C שווה ל-A וגם B או A וגם C. אולי אתם חושבים למה זה נכון? מי אמר לנו שזה נכון? למה? אולי זה לא נכון. חושבים? מישהו חושב שאולי זה לא נכון? אל תאמינו לי. כן? יכול להיות שאני לא אומר משהו נכון. אוקיי, חברים, תשימו לב. בגדול, זה דורש... כפל מקוצר כזה. מה אתה אומר, מיכאל? כן? זה כמו כפל מקוצר כזה. כן, אבל למה זה נכון? כלומר, במספרים אנחנו למדנו בבית ספר שזה נכון. למה זה נכון בקבוצות? אז ברמת עיקרון זה דורש הוכחה מתמטית. אנחנו לא נוכיח את זה מתמטי בקורס שלנו. יש קורסים ששם הוכיחים את זה מתמטי, אבל לפחות אינטואיטיבית אני יכול להסביר לכם בעזרת דיאגרמה. בוא נצייר את החלק הזה, ונראה שזה אותו דבר. זאת לא הוכחה, זה הסבר. אז בוא ננסה לצייר. אז יש לנו קבוצה A, יש לנו קבוצה B ויש לנו קבוצה C. בואו ננסה לצייר מה שכתוב כאן. תסתכלו, כתוב כאן B או C. האם אתם מסכימים שזה B או C, מה שאני שם צהוב? זה B או C, מסכימים? אבל עכשיו אני צריך לעשות את זה חיתוך עם A. האם אתם מסכימים? תבדקו שיצא את זה, מה שבירוק. זה A וגם B או C. האם זה ברור? זה חשוב, חברים. זה ברור? תסתכלו. זה B או C. אנחנו מחפשים חלק משותף של B או C עם A. חלק משותף זה זה. אז מה שכתוב כאן A וגם B או C זה החלק הירוק. מסכימים? Yes. יפה. עכשיו בואו ננסה לעשות אותו ציור לאגף ימני. זה A, זה B, זה C. מה זה A וגם B? מה, איפה כאן A וגם B? A וגם B, איפה זה? זה החלק הקטנצ'יק הזה. בואו נעשה אותו יותר קטן. A וגם B, זה החלק הזה. יש פה גם A וגם C. איפה זה A וגם C? זה החלק הירוק, זה A וגם C. אני צריך לעשות להם איכות, זה אומר או זה או זה או שניהם. אז איכות שלהם, בואו נעשה לו גבולות, זה איכות שלהם. זה איכות של A וגם B או A וגם C. אתם רואים שקיבלנו בשתי מקרים אותו דבר? רואים? אל תזכרו, יש ריאקשן, אל תשכחו, יש גם ריאקשן. אתם רואים שקיבלנו אותו דבר? זאת לא הוכחה, זה רק הסבר. הוכחה יותר ארוכה וקצת יותר כבדה, אבל זה לפחות הסבר למה זה נכון.
תשימו לב גם כיוון שני נכון. A, O, B וגם C שווה ל-A, B, O, A, C. גם כיוון שני נכון. ותשימו לב, זה קצת מוזר, כי במתמטיקה, האם זה נכון במתמטיקה? האם זה נכון ש-3 פלוס 5 כפול 2 שווה 3 כפול 5 פלוס 3 כפול 2? האם מה שכתבתי זה נכון? לא. לא, במספרים זה לא נכון, אבל בקבוצות זה כן נכון. אם אתם לא מאמינים לי, אפשר לעשות כזה ציור ולפחות לראות שזה מסתדר מבחינת ציור. בסדר? אז יש הרבה תכונות. תכונה הבאה שאני רושם, תכונה מאוד שימושית, יש לה שם, אז זה תכונה, זה תכונות בלי שמות. לזה יש תכונה, קוראים לזה חוק פילוג. תכונה הבאה יש לה שם, זה נקרא חוק דה מורגן. דה מורגן זה מישהו. חוק דה מורגן. זה שם של מישהו. החוק הזה אומר דבר הבא. אם יש לכם קבוצה A וגם קבוצה B, ואתם עושים לה משלים, זה כמו לקחת A משלים, איחוד B משלים. זה נקרא חוק דה מורגן. מה טוב בו? למה הוא יכול להיות טוב? הוא מאפשר לנו לעבור מחיתוך לאיחוד. לפעמים אתם תראו שקשה לחשב חיתוך וקל לחשב איחוד, או הפוך. אז לזה קוראים חוק דה מורגן. זה כיוון אחד של חוק דה מורגן, יש גם אותו דבר עם סימן אחר. A או B משלים, זה שווה A משלים וגם B משלים. זה שתי חוקי דה מורגן. הם יכולים לעזור לנו אם אנחנו רוצים לעבור מאיחוד לחיתוך או מחיתוך לאיחוד. עוד כמה דקות ונעשה הפסקה, בסדר? תשימו לב, חברים, זה חוקי דה מורגן לשתי קבוצות, אותו דבר זה גם תופס ליותר קבוצות. למשל, בואו ניקח את שחור, הכללה של חוק דה מורגן. מאוד טבעית, A וגם B וגם C משלים, זה שווה A משלים, או B משלים, או C משלים. זאת הכללה. נגיד אתם לא מאמינים בחוק דה מורגן, נגיד הוא נראה לכם מוזר. זה תמיד טוב לשאול שאלות למה זה נכון. אולי זה לא נכון, למה זה נכון? נגיד אתם לא מאמינים שזה נכון. בואו נבדוק את זה בעזרת דיאגרמת ון. עוד פעם אני מדגיש, זאת לא הוכחה, זה רק אינטואיציה. בואו ננסה להבין למה יש כאן שוויון בעזרת דיאגרמת ון. אז זה A, זה B. אז אנחנו רוצים לקחת A וגם B משלים, אז צריך גם אומגה. זה אומגה. אז זה A, זה B וזה אומגה. חברים, תגידו לי אתם, מה זה A וגם B? קודם כל, מה זה A וגם B? כל מה שזה A וגם אמצעי. זה האמצעי. ומה זה המשלים של זה, של אמצעי? אומגה. לא, חוץ מהחלק הצהוב, כל השאר. זה המשלים, מה שאני שם בירוק. נכון, זה המשלים, מה שבירוק. זה אני ציירתי לכם. את האגף השמאלי. בואו ננסה לצייר אגף ימני. שוב אותו תבנית, אומגה, A, B. מה כתוב כאן? תסתכלו. כך A משלים. חברים, איפה כאן A משלים? איפה כאן A משלים? זה כל... לא, זה חוץ, כל מה שחוץ מ-A. זה אומיגה, אבל לא ב-A, נכון? זה A משלים. בזה התכוון.
כל מה שלא בעיל. זה עומק אבל בלי עיל. וזה צריך לקחת חיתוך עם בי משלים. מה כאן בי משלים? כל מה שלא בבי. אז בי משלים אני שם את זה בירוק. זה בי משלים. ומה זה חיתוך שלהם? זה כל צהוב עם חיתוך עם כל ירוק. אז זה בעצם יצא, זה יצא כל זה. כאן זה קצת קשה לראות, אבל זה יצא את זה. אוקיי? אז A משלים וגם B משלים. Yes. אוקיי, רק שנייה. כן, כן, זה פה. סליחה, סליחה, חברים. אנחנו באחת, לא בשתיים. אז זה B מש... A משלים. זה A משלים, ואני רוצה איכות שלהם. אז זה כל מה שבירוק, או כל מה שבצהוב. אז זה בעצם יצא כל הירוק. עכשיו זה מסתדר. אתם רואים, זה אותו דבר. זה מסביר לנו אינטואיציה של דה מורגן. וזה גם זמן טוב לעשות הפסקה. אז בבקשה תחזרו 20:04 ואנחנו נמשיך חלק אחרון. לפני שיוצאים להפסקה, יש לי מישהו שאלות? אין, אז הפסקה. אוקיי חברים, חזרתם? כן? שומעים? רואים? כן, כן, שומעים. יפה. חברים, תסתכלו, יש המון תכונות של פעולות בין הקבוצות. הנה, לקחתי לכם איזושהי טבלה, ככה כדי תתרשמו, שחלק הקבוצות אנחנו נשתמש מתכונות. אז בואו ככה מהר נסתכל בחלק מהם. תכונה אחת טריוויאלית. אם קבוצה A מוכלת ב-B, וקבוצה B מוכלת ב-C, בואו נצייר את זה. אם קבוצה A מוכלת בקבוצה B, וקבוצה B מוכלת ב-C, אז מה אתם יכולים להגיד על A ו-C? בקבוצה, כותכונה אחת. אז A מוכל ב-C, נכון? נכון. אם A בתוך B ו-B בתוך C, אז A בתוך C. זה תכונה טרנזיטיבית של מוכל. על התכונות 3, 4, 5, 6 דיברנו, עד 7 עדיין לא דיברנו. A איכות B זה כמו B איכות A, זה קל להשתכנע. A וגם B זה כמו B וגם A, זה גם קל להשתכנע. יש פה תכונות הבאות, אסוציאטיביטי. A או B או C זה כמו A או B ו-O C. כלומר, אפשר לשנות סדר בין שוגריים. A וגם B וכל זה וגם C זה כמו B וגם C ואז וגם A. אוקיי, דיברנו על חוק פילוג. אז עוד כמה דברים. אני צריך להגדיר לכם פעולת מינוס, מה זה מינוס בין קבוצות, ועוד תכונה אחת מאוד מאוד חשובה. אז שתי דברים. אז תכונה מאוד חשובה, A איכות B. זה שווה, רק שנייה, זה אני רוצה פה. לא, זה לא כאן, זה לא כאן. אוקיי, אז רק מינוס, רק פעולת מינוס. אוקיי. כעת נגדיר חיסור, חיסור, או הפרש, הפרש, בין הקבוצות, בין קבוצות. כעת נגדיר חיסור או הפרש בין הקבוצות. הסימון הוא כזה, A מינוס B, ולפעמים, מינוס כזה סלש, ולפעמים בספרים כותבים A מינוס B. חברים, זה אותו דבר, זה פשוט סימון שונה של אותו דבר. לפעמים כותבים ממש מינוס, ולפעמים כותבים סלש. זה נקרא הפרש בין קבוצה A עם קבוצה B, A מינוס B. מה זה? C זה כל האיברים, כל האיברים מ-A, שלא שייכים ל-B.
שייכים ל-B. A מינוס B זה כל איברים ב-A שלא שייכים ל-B. בואו נצייר את זה. זה A, זה B. חברים, מה כאן A מינוס B? איפה זה? איך אני, מה צריך לצבוע? כל איברים של A שלא ב-B. מה זה? כאן? נכון, זה זה. נכון. זה לקחת A ולהריד ממנו B. זהו, זה A מינוס B. כל איברים של A, אבל אלה שלא ב-B. אז זה A מינוס B. תכונה מאוד פשוטה, A מינוס B. מה אמרת? כן, כן, סיגי, אתה אמרת, מה השאלה? איך קראת לתכונה הזאת, למעלה, מה לשם? הפרש, הפרש או חיסור? אוקיי, תודה. אוקיי, אז A מינוס B, A הפרש B, זה פשוט, במילים אחרות, זה A וגם not B. זה משפט. A מינוס B זה כל מה שב-A וגם לא ב-B. אז מינוס, לא צריכים מינוס. מינוס זה פשוט את החבר הזה. אז A מינוס B זה A וגם נוד B. זה למה? או תכונה. עכשיו בוא נחזור לטבלה. מה היה כאן על מינוס? או תכונה מאוד פשוטה, עכשיו אתם מבינים אותה. חברים, מה זה A מינוס A? למה זאת קבוצה ריקה? כי זה כל מה שב-A, אבל לא ב-A. מה זה כזה דבר יכול להיות? זה רק קבוצה ריקה, נכון? A מינוס A זה כל מה שב-A ולא ב-A. זה רק, זה כלום, אין כזה דבר. אז זאת קבוצה ריקה. אז זאת פעולת חיסור. מה אתם חושבים? שאלה, תובנה. האם A מינוס B שווה ל-B מינוס A? באופן כללי, האם זה נכון? לא, זה באופן כללי זה לא נכון, נכון? כי אם זה A וזה B, ואם זה A וזה B, זה A, זה B, זה A, זה B, אז A מינוס B זה כל מה שב-A, אך לא ב-B, ו-B מינוס A זה כל מה שב-B, אך לא ב-A, אז זה לא אותו דבר. אז באופן כללי זה לא שווה, אין פה שוויון. אלא אם כן, A ו-B קבוצות ריקות. אבל זה מקרה מנובה. קודם כל, מה שאני כותב עכשיו, זה מגברת, אני שומר את זה בסוף שיעור בקובץ PDF. ואז יהיה לכם הכל בקובץ PDF, אבל זה בנפרד אני יכול לשים לכם, גם בנפרד. אוקיי. יפה. זהו חברים, סיימנו עם תכונות של קבוצות, ועכשיו מקבוצות אנחנו צריכים עוד דבר אחד, ואז נוכל להתחיל לדבר על קומבינטוריקה. כן, כן, כמובן, כמובן, כן, כן. עד כאן זה בסדר? כן, תצלמו, אבל עוד פעם, עוד רבע שעה בסוף שיעור אני מעלה את זה, בסדר? אוקיי. יפה. תודה. תודה. אוקיי, חברים. אז דבר אחרון מקבוצות, אנחנו רוצים, תסתכלו. מה מעניין אותנו, מה מעניין לנו בקבוצות? אז דיברנו קבוצה, אוסף של איברים, זאת קבוצה A, זאת קבוצת B, כן, וזאת קבוצה C. מעניין לנו לדעת כמה איברים יש בקבוצה. זה למשל, כאן יש איבר אחת, נכון? כאן יש שלושה איברים. וכאן כמה יש איברים ב-C? אין סוף. אז אנחנו רוצים סימון שאיכשהו יכמת לנו, יסמן לנו מספר איברים בקבוצה. אז זה הדבר האחרון שאנחנו רוצים מקבוצות. אוקיי. אז גודל, אבל יותר טוב להגיד עוצמה של קבוצה, זה נושא אחרון בקבוצות, גודל
או עוצמה של קבוצה. בעצם כמה איברים יש בקבוצה? סימון, קודם כל איך מסמנים את זה, סימון. גם כאן יש מספר אפשרויות. יש ספרים ומרצים שמסמנים גודל קבוצה כערך מוחלט. תגידו לי כאן, אז בדוגמה הזו, מה הגודל של קבוצה A, כמה יש בה איברים? כמה איברים יש ב-A? אחת, נכון. ב-B כמה יש איברים? שלוש. וב-C יש אינסוף. זה סימון מקובל, אבל יש אנשים שבמקום ערך מוחלט רושמים את זה ככה. N של A. N זה number, מספר איברים ב-A. N של B, מספר איברים ב-B. ו-N של C, מספר איברים ב-C. אז יש שתי סימונים מקובלים. עוד פעם, כי לפעמים אתם תקראו ספר ותראו סימן שני. אני בדרך כלל מסמן גודל קבוצה ככה, עם ערך מוחלט. אבל תכירו גם את הסימון שני, כי לפעמים תסתכלו בספר ותראו דווקא את הסימן הזה. אז גודל עוצמה של קבוצה זה מספר איברים של קבוצה. תגידו בבקשה למה זה שווה? מה גודל קבוצה ריקה? כמה יש איברים בתוכה? אפס. אוקיי. חברים, עכשיו תסתכלו. אם הייתם לומדים קורס מתמטיקה דיסקרטית, מתמטיקה בדידה, אז יש שם הבדל כאשר אנחנו מדברים על קבוצות בגודל אינסופי. יש קבוצה בגודל אינסופי, 1, 2, 3, שזו קבוצה אינסופית, ויש גם קבוצה אינסופית של כל המספרים ממשיים, למשל מ-0 עד אינסוף. כל המספרים ממשיים מ-0 עד אינסוף. גם זאת קבוצה אינסופית, גם זאת קבוצה אינסופית. אבל כאן זה כאילו, אני אשום בסוגריים, כאן זה אינסוף קטן, וכאן זה אינסוף גדול. כי יש פה הרבה, האינסוף כאן הוא הרבה יותר גדול מכאן. בקורס שלנו זה לא מעניין. אנחנו לא ניכנס לכאלו דיוקים, בסדר? אבל יש פה אינסוף דברים, אבל הוא אינסוף קטן, כאן יש אינסוף מסדר גודל אחר. אנחנו בקורס שלנו לא ניכנס לכאן, בסדר? רק בשבילנו זה אינסוף. לא ניכנס לדיוקים השונים בין איזה אינסוף יש כאן ואיזה אינסוף יש כאן. אז זה לא יהיה בקורס שלנו. אבל רק שתדעו שיש אינסוף שונה. זה בגדול מה שצריך לדעת על קבוצות. ואם נצטרך קצת יותר מזה, נעשה את זה גם תזכורת מתי שתגיע הזמן. שאלות על הקבוצות. שתי הדברים האחרונים, אתה יכול לחזור בבקשה? כן. קבוצה, יש הרבה קבוצות אינסופיות. יש קבוצה אינסופית שבה יש מספרים שלמים, אבל יש קבוצה אינסופית שבה יש כל הנקודות, כל המספרים ממשיים מ-0 עד אינסוף. אתה רואה, זה שתי קבוצות שונות, נכון? שניהם בגודל אינסופי, נכון? אבל המספר נקודות כאן הוא הרבה יותר גדול ממספר נקודות כאן. הקבוצה הזו זה מספרים טבעיים וזה מספרים ממשיים, נכון? אז הקבוצה השנייה, המספר איברים כאן הוא אינסוף, אבל זה הרבה יותר ממספר איברים כאן. כלומר זה אינסוף גדול וזה אינסוף קטן. ויש הרבה אינסופים, אנחנו לא, בקורס שלנו לא ניכנס לשם. רק שתדעו שזה קיים. בסדר? יש היררכיה שלמה של אינסוף, אינסוף קטן, יותר גדול, יותר גדול, יותר גדול, ואין איזה סוף לאינסוף, כלומר זה הולך. אוקיי. אבל בקורס שלנו לא ניכנס לשם. אם תרצו, אני אתן לכם ספר לקרוא, אבל אוקיי. זהו, זה לגבי הקבוצות. ברור? יפה. זאת הייתה תזכורת. אנחנו בפעם הבאה נעשה כמה תרגילים, במטלה הראשונה יש לכם תרגילים, נחזור על זה. מה שכן חשוב, חברים, זה אבן בניין, אבן יסוד להמשך הקורס. בהמשך הקורס אנחנו נגדיר מושג הסתברות, פונקציית הסתברות, מאורה, נשתמש בקבוצות.
אז בבקשה תחזרו היום, מחר, לקראת שיעור הבא, על כל מה שעשינו. בסדר? אוקיי. יפה. זהו חברים, סיימנו עם הקבוצות. ועכשיו נותר...